יסודות האהבה, זהו פרק 12. פרק 12 סוגר את חלק 4, שאומר שאין מבחני אהבה, זוכרים גם, לא צריך להוכיח אהבה, אהבה היא הוכחה שלפני כל ההוכחות, היא קיימת. אז אין מבחני אהבה או הוכחות לאהבה בכל קשר ובכל התקשרות. זה אפילו קצת, איך הייתי אומר, מעליב ומקטין את הדבר המהותי והגדול והרחב האינסופי הזה, אותו אנחנו מכנים אהבה. וכן, חלק מהקשיים שלנו להתחבר לאהבה נובעים מזה שאנחנו מקטינים את האהבה. או שדיברתי גם על על המושג או על הביטוי אני אוהב אותך, אני אוהב אותך, שיש להם ערך, אבל לפעמים הם מקטינים את הדבר האמיתי. ופרק 12 באופן מאוד מאוד מעניין ידבר על איך אנחנו מקטינים את עצמנו ומייצרים בתוכנו אי הבנות לגבי אהבה, ואיך אנחנו יכולים להיערך מחדש כדי שנוכל קצת יותר להתקרב ליסודות אהבה, וזו התקרבות מנטלית, רוחנית, חווייתית, רגשית, אפילו היזכרותית, ולא כל כך התקרבות שכלתנית הגיונית. זה לא עניין של להבין יותר, עכשיו אני מבין מה זה אהבה, אתה צריך להבין אותה, אתה לא צריך להבין את משהו שהוא אתה. אנחנו מבינים משהו שהוא חיצוני, רוצים להבין משהו שהוא חיצוני לנו. מסתכלים על משהו, זה אני מסתכל עליו מהצד, אני רוצה להבין איך הוא בנוי, אוקיי. אבל אהבה היא המהות שלי, היא לא אובייקט חיצוני לי. ואנחנו הרבה פעמים הופכים את האהבה לאובייקט חיצוני לנו. אז, הנה פרק 12. כן, מדובר תמיד באינטרסים, ואין בזה שום בעיה מוסרית, אישית או אחרת. אינטרסים. קצת מזכיר לי את המקום ואת התיקון ואת השינוי ואת העדכון סביב אהבה עצמית. עד כמה בהרבה מקומות יש מושגים או דעות או אפילו סוג של ערכים שנותנים התייחסות שלילית לאהבה עצמית או לכל מה שדומה לה. כאילו שהאדם אמור להיות קודם כל מגויס בשביל האחרים, בשביל המשפחה, בשביל החברה, בשביל הקבוצה, בשביל הכיתה, בשביל המדינה. ושזה כאילו הדבר הנכון. זה הערך הגבוה. ואחר כך, בשביל עצמו. שזה כשלעצמו, אין בזה שום היגיון. איך אתה יכול לתת כשלא מילאת את עצמך? מיכל דלק. איך אתה תוכל להזרים ממנו למנוע אם הוא ריק? צריך קודם כל למלא את המיכל דלק, תמיד. קודם כל אהבה עצמית. אין לי מה לתת, אין לי יכולת לתת. גם הנתינה שלי תהיה גרועה אם היא לא יושבת על אהבה עצמית. וכמו שאמרתי, אם היא לא כזו שיוצרת מעגל הזנה דו-צדדי. אז כן, הרצון של היחיד, הרצון הגבוה והבריא של היחיד, לפגוש את אותם אנשים ואת אותם מקומות ואת אותן התנסויות, את אותן עבודות ואת אותם חוגים, ספרים, יצירה, לא משנה, למצוא את כל הדברים שאיתם יש לו מעגל הזנה דו צדדי. כן, גם עם ציור יכול להיות מעגל הזנה דו צדדי. אם אני מצייר באופן שמבטא אותי, שמשחרר אותי, הציור מזין אותי בחזרה ואני מזין אותו. גם ככה זה קורה. בכל יצירה שמופעלת או שנמצאת בתהליך בריאה, שיש בו זרימת אהבה. זהו האינטרס הפרטי, אם תרצו אפילו האגוצנטרי, זה בסדר של האדם, וזה תפקיד חייב להיות שם באינטרס הזה. לפני שהוא שואל את עצמו מה הוא עושה לסביבה. ושוב, אני אומר, זה לא בגלל שאכפת או לא אכפת מהסביבה. כל השטויות האלה של מישהו שהוא כביכול אנוכי או סוציומט או אגואיסט, אלה שטויות.
אלה שטויות שגורמות לאנשים להתרחק מעצמם ולהתבלבל לגבי הזהות שלהם. כי הם חושבים לתומם, כפי שלימדו אותם, שהזהות שלהם קשורה למה שאחרים נותנים להם פידבק. לא, את הזהות אתה מהדהד בתוכך, אתה לומד, אתה חוקר, אתה עושה מסע של אהבה פנימית כדי לשמוע מי נמצא שם בפנים כל החיים. אז זה בסדר גמור, זה נכון וזה מדויק, שהאדם פועל לפי האינטרס הפרטי שלו בחיפושים הבלתי פוסקים שלו אחר הדברים שאיתם הוא יוכל לקיים זרימת אהבה. זה אמור להיות האינטרס הגבוה והמשמעותי ביותר של כמה שיותר אנשים. ככל שחברה תדרבן יותר אנשים להיות בתהליך החיפוש הזה, וזה תהליך לימוד, תהליך חינוך, תהליך אימון, תהליך התנסות, לפעמים זה תהליך גמילה. ככל שזה הולך להיות הפוקוס של זה אינטרס שלך וזה בסדר. שים את האינטרס שלך לפני האינטרס שלי. ואני אשים את האינטרס שלי לפני שלך, ואם יהיה מפגש אינטרסים בינינו, אם אני אוכל לספק את מה שהאינטרסים שלך זקוקים, ואם אתה תוכל לספק את מה שהאינטרסים שלי זקוקים, קליק. מצאנו אחד את השני. אבל לאורך כל הדרך, אנחנו נזהר שלא לעשות אחד לשני מבחני אהבה. שלא לבקש הוכחות לאהבה. כי המבחנים וההוכחות לא נמצאים בהתנהגות של האחר, אלא בשאלה החווייתית שלי, האם מעגל האהבה זורם כרגע טוב? ואת זה איך אני בודק? בתוכי. וזה תמיד האינטרס שלי. וזה טוב לחזור לאינטרס שלי, וזה מאוד מפתה. מאוד מפתה להתמסר ולהיכנע למניפולציות בין אישיות, שמישהו אומר לך כל מיני מסרים של לא עשית מספיק בשבילי, למה לא עשית, למה אתה לא, למה את לא, תוכיח לי שאתה אוהב, תעשי ככה וככה כדי שאני יודע שאת אוהבת וכו'. אם אנחנו מתפתים לזה רק בשביל לרצות או להרגיע את האחר רק כדי שהוא לא ילך או לא יתחעס או לא יתרחק, אנחנו מתרחקים מעצמנו. מהאינטרס שלנו, שהוא אינטרס גבוה, אישי וחברתי. אנחנו רוצים לחיות בחברה שיש בה יותר ויותר אנשים שערים לאינטרס הזה ופועלים בשבילו. שכל הזמן בודקים, האם בשעה הזאת הגעתי למקום הזה, אני נמצא מפעיל ונמצא חלק ממעגל זרימת אהבה, האם אני יכול לשפר את המרחב הזה כדי שזה יהיה? או האם אני מתעקש להיות במרחב או בקשר או בהתנסות, שזה ממש לא יכול לקרות שם, שיש שם יותר כאב מעונג או מהתמלאות? האם אני בעצם נאבק בתחנות רוח ומנסה להפוך את מה שאיננו לאיזושהי פנטזיה של משהו שלא יכולה לקרות? כי זה לא קורה שם. אני הייתי רוצה לחיות במרחב שבו יותר ויותר אנשים מגלים עם הזמן, דרך האינטרס שלהם, איפה, איך, מתי, כמה, באיזה צורה, באיזה אופן, באיזה יום, באיזה מקום, הם חווים את ההימצאות ואת ההשתתפות בתוך מעגל זרימה של אהבה, מהם לאדם אחר ומאדם אחר אליהם, מהם אל העבודה שלהם ומעבודה שלהם חזרה אליהם, מהם אל הטיול במקום הזה, מהם מהמגורים במקום הזה. זה אינטרס אישי ופרטי, וזה מעולה שזה ככה. וכל החינוך והערכים, שכביכול זה חשוב להקריב את עצמי לטובת הכלל, לרוב אלה ערכים שפוגעים באנשים, ומרחיקים אותם מהחלקים הגבוהים שלהם. אנחנו נרצה להתרחק ממסרים כאלה ולהפוך את האג'נדה שלנו לגבי היחיד וגם לגבי הקבוצה
שיותר ויותר אנשים שנראה אותם מחייכים, מרוצים ומסופקים מיותר חלקים בחייהם, כי הם מצאו מתוך האינטרס שלהם, מתוך שהסכימו והעזו לחפש את המי, את המה, את האיפה, ששם הם מרגישים שהם חלק מזרימת העבר. אז זה בסדר וזה טוב שזה אינטרס פרטי ואישי. ואם יש מישהו שיש לנו התנגשות איתו בנושא הזה, כדאי לשאול את עצמנו שוב. האם עם אותו מישהו אנחנו יכולים להמשיך להיות בסוג של היחסים הנוכחיים, בעודו מרחיק אותנו מהעבודה שלנו להגדיל זרימת אהבה, או שאולי עלינו לעשות שם איזשהו שינוי כדי שנהיה פנויים יותר בדרך הזו שלנו להרחבת יסודות אהבה בחיינו.